אני, בוא נגיד, אני אכבר הכפר שהפך להיות אכבר העיר. באתי מהפריפריה, באתי ממוצקין, ששם, ובכל אזור הצפון הייתי אומנית, ועודני אומנית מוכרת ומוערכת, אבל כל מה שלא נמצא בתל אביב זה לא בארץ. זה לא בארץ. הייתי ראש חוג לאומנות, הייתי עוצרת של תערוכות חשובות ונכבדות, ועם המון המון הערכה, ועדיין, כשזה לא בתל אביב, זה לא בארץ. והנה אני פה בתל אביב, אכבר הכפר הגיע לאכבר, להיות אכבר העיר. ואני בתל אביב, ואני בכלל לא מתרגשת מזה. ולא רק שאני לא מתרגשת, לא בטוח שתל אביב מתרגשת מזה שאני כאן. גם זה לא בטוח. ואז אמרתי, טוב, תחזרי להיות נורית המקורית, מי שאת. שמה שמעניין אותך בעבודה שלך, את זה תעשי. לאירוע הזה אני קוראת ארץ פואטיקה. וכפי שכתוב בספר השירה הראשון שלי, אחת ההגדרות, מציירת שיר, משוררת ציור. עכשיו, מישהו עכשיו שאל אותי, לפני שהגעת, החבר שהיה כאן משורר, הוא אמר לי, אבל למה את נפרדת מהעבודות שלך? וזה אמרתי לו, אתה יודע, לא נפרדתי מהם. אני צילמתי אותם לפני שגרסתי אותם. עד היום, כבר 5 עבודות מתוך העבודות האלה הגרוסות, הן נמצאות על כריכות של ספרים של משוררים, משוררים שפונים אליי ומבקשים ממני ספר, תמונה לכריכה, אני תמיד נותנת להם דווקא מהתערוכה הגרוסה הזאת, והם כל זה מקבלים חיים מחדש. בעידן של ימינו, גרסת זה עוד לא סוף העולם. כשאין לי בעיה להיפרד מעבודה, אז אין לי. איך אני אומרת? אין לי חפץ בחפץ. מה שמעניין אותי כשאני עושה אומנות, זה מה שהיצירה זועקת ומבקשת ממני באותו רגע. מתוך מישהו שמכירה את השפה הזו, מתמצאת בשפה הזו, אז אני מקשיבה לצרכים של היצירה. אבל נכון שיש פה רגעי קסם אמיתיים. כשאתה מתחבר ליצירה, אז אתה מתחבר גם לעולמות הפנימיים שלך ולנפש שלך. וקוראים דברים, שזה יש תרפיה באומנות, בדיוק בגלל זה. רוצה לקרב את זה לאנשים, לקרב את האומנות לאנשים. אני מאוד שמחה להיפרד מעבודות. אני לא צריכה אותם כבר, די, 40 שנה הם ליוו אותי ואני ליוויתי אותם. הן חשובות, הן טובות, הן מעניינות, אבל אין לי עניין להיקבר איתם. הגעתי לאיזושהי צומת מאוד משמעותית בעיסוק שלי באומנות, עם המון המון תובנות. לא רוצה להיכנס לזה כרגע, כי אני לא רוצה להקדים את המאוחר, אבל הבנתי שאני נמצאת בצומת שמביאה אותי לחשיבה נוספת. כלומר, יש 40 שנות עבודה עם הרבה עשייה, עם הרבה פירות, עם הרבה ניסיון, עם הרבה כל מיני. מה הלאה? חייך למצלמה הנסתרת. תודה שהשתתפת בסרט, אפשר להירגע, הכל פה הצגה, וכל הדאגה מיותרת, ואז נכנס הבמאי.